דפק, ברצוני לשאול האם ישנה תקנה כלשהי למתאבדים? האם? יש תקנה כלשהי למתאבדים? האם קרובי משפחה יכולים לתקן את נשמתם ולהכניסם לגן עדן? ככה השאלה דפק. יש בהחלט תקנה למתאבדים, ורבנו חיים פלאסי כותב, לגבי ששאלו אותו אם לומר קדיש, אם לעשות השכבה, ואם לעשות כל הדברים שעושים בעילוי נשמת המת. היום קוראים לזה בטעות הנצחה. אין דבר כזה אצלנו הנצחה. עילוי נשמה. אנחנו עושים הרבה דברים לכבודם של המתים. נותנים צדקה לכבוד המת, מתפללים לכבוד המת, לומדים תורה להצלחת גם כן המת, זאת אומרת שיצליח בדינו שם למעלה. המתאבד בהחלט עושים לו את כל זה. וגם אם אנחנו יודעים שהוא התאבד במזיד, הוא לא רצה לשמוע ויתרו בו, אז שמתאבד כזה כתוב שלא מתאבלים עליו. אומר רבן חיים פלאסי, חיים ביד, לא מתאבלים שמענו, אבל לא מתפללים לא שמענו. זאת אומרת, יש מצווה להתפלל. למה? ואומר שזה מועיל. זאת אומרת, כל מה שיעשו לכבודו או לעילוי נשמתו או לתיקון נשמתו של אותו מתאבד, זה מצווה גדולה. יותר מזה, ראינו שרבנו הארי ציווה אותנו, תחבי ספר חמדת גנים, תחבי רבנו יוסף חיים בספרו לשון חכמים, שיש מצווה להתפלל גם להבדיל, להבדיל, על הרשעים שבגינם הנידונים בכל מיני דינים קשים, וכן על המגולגלים בדומם, בצומח, בחי בלתי מדבר ובחי מדבר. יש מצווה גדולה שאנחנו נתפלל בשבילם, ובעיקר ובפרט בימי ניסן ובימי תשרי, שאז זנים אותם מחדש בשמיים. זה הזמן להעתיר ולבקש, ואז הנשמות אפילו של הרשעים הכי גרועים שהיו בעולם, לא גרועים, מישראל, לא מדבר על גרועים, אלא נשמות מישראל, כי לא ידח ממנו נידח. יש מצווה גדולה להתפלל עליהם וללמוד תורה. העיקר זה לא הקדיש, כמו שכאלה חושבים שהקדיש הוא העיקר, לא. העיקר זה לימוד תורה, העיקר נתינת צדקה, העיקר כל מעשה טוב, הקדשת ספרים ולימוד בישיבות, בכוללים, בתלמודי תורה, בבתי כנסת, ספרי לימוד שאנשים מתעסקים בספרים האלה וממשמשים בהם, והם, יש בהם תועלת שאנשים יתעסקו בזה בתורה. ספרים שימושיים, להקדיש לאלוהי נשמת המת זה מעלה גדולה. הרשב"א כותב זה כמו ספר תורה. כמו שיש מצווה להקדיש ספר תורה לעילוי נשמת נפטר, ככה יש מצווה, ואולי יותר, מקום שאין ספרים, לתת ספרי קודש, שזה אותה מעלה, לא פחות ממצוות כתיבת ספר תורה. ועתה כתבו לכם את השירה הזאת, למדע את בני ישראל, סימן בפיהם, תקיים איתו נעשה מן התורה. אז כל זה בוודאי שטוב גם בשביל אדם מתאבד. הם אמרו להבדיל על רשע, שהיה מחלל שבת פרהסיה, וחס ושלום, חוטא בעריות ועושה כל מיני איסורים, אז יש מצווה להתפלל עליו, יש מצווה לבקש רחמים עליו. כל שכן וכל שכן על אדם שלא היה רשע, אלא מסכן, כתוצאה מאיזה צער, מאיזה צרה, מאיזה מצוקה שהוא נקלע אליה, שלח יד בנפשו, השם יצילנו, שזה עוון חמור מאוד, ודאי שאסור לעשות כן. אבל מה זה מסכן, נכשל בדבר הזה, וקרה מה שקרה איתו. יש מצווה גדולה להתפלל לעילוי נשמתו, וללמוד תורה בשבילו, והשם יתברך יכפר עוון לכל עם ישראל, וייתן מנוחה לכל המתים של ישראל, שינוחו בשלום על משכבם, ולא יהיה להם לא מקטרג ולא אף אחד שידבר נגדם מרצון.